בוקר טוב, יום חמישי, פרשת תולדות, לך מעמנו כי עצמת מאוד. אמת גדולה הורו לנו הצופים, כאשר בפסוק זה מצאו את שלב המם של הגאולה המקרבת את קץ הימין. רמז רמזו לנו, איך קנאת הגויים שאינם צרה באושרו של ישראל בגלות, היא קנאה זו עצמה האומרת בשלב יצחק. כמו כשאנחנו קצת מתחילים לגדול, לך מעמנו כי עצמת, היא אחד עם מכשירי ההשגחה העליונה להצלת ישראל. אלמלא אותה קנאת פלישתים הדוחה את יצחק להתבודדות בעל כורחו, בנקל היה משקיע את עצמו לתוך עסקי עושרו, ולתוך העמדה הנכבדה שהייתה כרוכה בהם, והיה שקוע בכל אלה יותר מאשר הדבר נאה לבן אברהם, בנושא תעודתו הרוחנית. מי יודע אם לא אותה קנאה היא שהצילה אותו מפני השתקעות יתרה הזו. כלומר, השנאה של אומות העולם בהצלחה שלנו היא זו שבעצם גורמת לנו להתבונן בעצמנו, להתבונן בזהותנו. מי יודע אם לא אותה קנאה היא שהצילה אותו מפני השתקעות יתרה זו. ברור הדבר שבניו המתקדמים לקראת השלב שבו הוא עצמו היה עומד, קנאה דוחה זו היא שתמיד החזירה אותם לעצמיותם. בקיצור, האנטישמיות היא זו שעזרה לנו לשמור על על הזהות שלנו. זה פחות או יותר רוח הטקסט הזה. קנאה דוחה זו היא שתמיד החזירה אותם לעצמיותם. אני מוצאת קנאה זו אחד ממכשירי ההצלה הגדולים, והרי מתלווה אל עושרם כדי לבטל את פתיונו המושך, וכדי להזהיר ולחזור ולהזהיר אותם על תפקידם היהודי העיקרי. עכשיו עוסקים בחפירת הבארות. אין ספק שקריאת הבאר הייתה מותרת. האדמה אדמת הפקר, והקורא את הבאר זוכה בה. דבר זה נוכל להניח כמובן מאליו. כאשר מדובר בבנו של אברהם, אף נמצא הראיה לכך לאל, כאשר דרש אברהם רק הודעה רשמית, כי אכן הוא חפר את הבאר. נוסף על כך, הייתה זו באר מים חיים, המים בקעו מהאדמה, ולא הייתה כל אפשרות לטעון שהוא מנע אותה מאחרים. ואף על פי כן היו מתעסקים איתו, כדרך שמאות בשנים היו מטרידים את היהודי בגלות. את הבאר חפרת, החור שלך, אך המים שלנו הם. וואו. איבת הפלישתים כפתה עליו את הבדידות, אשר כבן אברהם אולי היה מצווה לבקש אותה מרצון, בדומה לבדידות הגטאות. התרגום של הרב הירש לריאליה היא פשוט מדהימה. אשר הקנאה והשנאה לישראל כפו על נכדיו מאות בשנים. עד כה לא חזר השם להיראות אליו, לא הבטיחו בשמירתו, ונתן לקנאה ולאיבה להתפרס ללא מעצור. שמכך גזרה ההשגחה, להרחיק את בן אברהם בכוח מסכנת ההשתקעות היתרה באושר וכבוד. רק עכשיו משראה כי הרחיב השם לו בארץ, ומרצון עליהם מקום הבדידות הראשון, בו בילה את ילדותו עם אביו, בו אביו עצמו חי למען תפקידו הרוחני הגדול, רק עכשיו נראה לו השם. הוא מבטיחו על הברכה והשמירה בזכות אברהם אביו. הוא קורא לאברהם עבדי רק בפעם היחידה הזאת, או במילה אחת זו כולל את כל מה שהוא מצפה מהבן. וכאשר מיד הוא בונה שם מזבח, הוא מרים על נס את דגלו הרוחני של אברהם, אף נוטה את אוהלו מבלי לבדוק תחילה את טיב הקרקע והרכבה. מבלי לבחח תחילה אם גם מים ימצאו שם, והנה מיד הכל כאילו נעשה מאליו. אנשיו מוצאים מים כאשר רק החלו לחפור, והמלך ששלחו מעל פניו מבקר אותו עם כל גינוני הכבוד. כל אלה הדברים שעד כה טרח עליהם לשב מתוך מריבה וסתנה, עכשיו מגיעים אליו מתוך כבוד גדול. אוקיי. ביקור זה של אבימלך הוא אופייני ביותר. אם כי הוא עצמו הפר את הברית עם אברהם, כי הוא גירש אותו משם, היה הוא מעוניין לקבל הבטחה בשבועה מעת הבן. עוד בזמנים המאוחרים ביותר של תולדות חיי עם ישראל, הייתה זאת האומה היהודית אשר בכל התנאים שמרה אמונים לבריתותיה עם העמים, ובשל הנאמנות הזו גם זכתה לכבוד ותהילה. אבל לעומת זאת, הם מחזיקים טובה לעצמם על שגירשו אותו מבלי לשלוח יד ברכושם. תודה רבה, כאילו אומר הרב הירש בציניות. אם כן, אנחנו מגיעים לפרק האחרון של סיפור פרשת תולדות, המאבק בין יצחק
בין יצחק ורבקה, בין יעקב ועשיו. רק מזכיר הרב הירש את העובדה שעשיו נושא נשים שהן למורת רוח. במה הם היו למורת רוח? הן היו מכעיסות את יצחק ורבקה וממרות את פיהם. בכוונה הוא מקדים את יצחק, כי דבר מצוי הוא שאין השלום שרוי בין כלה לחמותה, בפרט כאשר זו האחרונה אינה מחבבת גם את הבן. לפיכך הוא מקדים את יצחק, כדי לומר, זה לא היה ניגוד דברים של מה בכך. הם היוו סתירה גמורה לרוח שהייתה מפעמת את יצחק ורבקה. בוקר טוב.